לפני כמה חודשים חשבתי מה אני עומד לומר הערב. מה לספר לכם על יונתן שעוד לא שמעתם? מה להוסיף על כל מה ששמעתם בשנה האחרונה? יונתן בשבילנו הוא דבר שחי וקיים כל יום, כל שעה וכל רגע. לבוא ולספר עליו בלשון נפקד, בלשון עבר, זה לא לעניין ואינני יכול. פתאום לילה אחד, בגובה של 35,000 רגל, צץ לי רעיון. אכתוב לו מכתב, ממש כמו פעם. הוצאתי את האייפד והמילים זרמו וזרמו. אולם משהגעתי למלון ורציתי לקרוא מה כתבתי, לא מצאתי. הכל נמחק. אך המילים כתובות בדם ליבי. יונקי אהובי. התחשק לי לשאול מה שלומך, איך אתה מרגיש, איך אתה מסתדר. אני יודע שלא תהיה תשובה, שבחד כיווני, one way letter. אבל בכל זאת, כבר שנה שלא התראינו ולא יכולתי להחזיק ולהרגיש אותך. בחוץ חורף, קר, והדירה שלכם חשופה. ירד החורף שלג רציני, שלג שהזכיר לי את החורף ההוא ברמות, שגם בו ירד שלג כבד, ואיך אהבת את המראה, איך שיחקת בשלג עם פרג' הכלב שלנו, שלא הבין מה פתאום הכל רטוב ושוקע. אמא מיכי ואני עמדנו בחלון, עמדנו ואתה היית חסר. כי אם היית, כבר היה לך מה להגיד. איזה רעיון, משהו שיחמם את הלב ויצחיק. בבית הכל בסדר. אמא כותבת וכותבת את העבודה שבה היית כל כך מעורב בהצעות, בהכוונה ובנזיפות. מיכי ומתן לומדים ועושים חיל. ואני בטוח שאתה יושב לך שם למעלה, מקשיב לשאלות, לתהיות, ואומר זה כל כך פשוט. התשובה היא כך וכך, רק שאנחנו לא שומעים. יעל משדרגת את עצמה ולא תאמין, הולכת ללמוד אחיות. זוכר שרציתם לפתוח פעם מרכז ללמידה והורות? ועוד מעט יהיה לאביגיל בת מצווה. היית מאמין? הם אוהבים את יקיר, ולדי שואל כל הזמן, איפה יקיר? איפה יקיר? דן ראה בגד יפה ואמר, ויתאים ליקיר. ואנחנו דואגים להביא אותו, לשחק איתם, שידע שלאבא שלו יש משפחה שאוהבת אותו בדיוק כמו שרצית. נועה אמרה לי, סבא, כשיונתן יחזור מהשמיים, אז הוא וניצה ויקיר יבואו אלינו לשבת. הלוואי. יקיר גדל והוא כבר בחור מתוק ויפה. כמוך גם הוא נמשך למוזיקה, ואמא משמיעה לו ורוקדת איתו סביב סביב. יש מוזיקה שהוא אוהב מאוד, ואז הוא פשוט שר אותה בגרגור תינוקי כזה. מדהים. סקרן, האצבע אמורה תמיד קדימה, תמיד מצביע על משהו, לא מפסיד דבר. ניצה מעניקה לו כל כך הרבה, מנסה להיות אמא וגם אבא. אני זוכר איך היית מדבר על הילדים שיוולדו לך, איך תשמור עליהם, איך תגדל אותם, איך תהיה כחומה בצורה עבורם, איך תחנך אותם. אז למרות שיקיר לא יזכור שהחזקת אותו ואמרת אין דבר כזה, וכנראה שכבר עד ידעת טוב מאיתנו, כי יקיר באמת ילד מיוחד, כולנו דואגים לו, ונכיר לו אותך עד שנוכל ממש לחוש אותך ולדעת איזה אבא היה לו. אתה חסר לנו יונקה. חסרות ארוחות השבת, שבהם היינו יושבים, צוחקים, מקשיבים לרעיונות החדשים שלך,
להמצאות. אנחנו יושבים ליד השולחן, והכיסא שלך ריק. אולי עוד תבוא, ושוב נעלה על המוקד מישהו, נחסל אותו לגמרי. ואתה תספר על סרט שראית, וחובה עלינו לראות, על ספר שקראת, על דיסק ששמעת, על המחלקה, הרופאים, ואיך אתה, רק סטודנט, סחבק עם כולם, ותחייך את החיוך החם והרחב והאופטימי שלך. מספרים לנו הביקורים שלך במטבח, בודק מה מתבשל, מרים את המכפים, נותן הערות, משפר טעם, מייצב את המנות, מבשל ויותר דברים מדהימים. זוכר את הבריוש? עד היום צרוב לי הטעם בזיכרון. ושמע, הבית כבר לא רועד מעוצמת הסאונד של הגיטרה, ואין צליל שיעלה מלמטה. גם הגיטרות עצובות ובודדות יונקה, כי אין מי שינגן עליהן, ואנחנו שומרים אותן ליקיר. כבר לא שומעים את צליל הפסנתר, רעש פתיחת השער כל בוקר שאומר, הנה יונתן מסע לאוניברסיטה, או לבית החולים, למחלקה. כמה הייתי גאה שהתקבלת לבית ספר רפואה. כמה הייתי גאה שהנחית את טקס חלוקת הסטטוסקופ. והיה ברור שאם מישהו צריך להנחות, יהיה זה אתה. השארת כזה חור בלב, שאינני יודע איך למלא אותו, ואם אי פעם מוכן. דיברתי עם אמא, ואמרתי לה, שמה שהכי כואב לי, זה שבשבועות האחרונים, ידעת שהמצב רע מאוד. ולא הולך לכיוון טוב. אבל למרות הכל, התנהגת בגבורה יותר דופן. כל רגע אמרת לי, יהיה טוב, יהיה טוב. היית עמית יונקה, ממש עד הסוף. ואז אמרת לי, אבא, אני מפחד נורא. והחזקת לי את היד. ובחושך, באחד הלילות שהייתם רק אתה ואימא, אמרת לה, אימא, אני אוהב אותך. ואני לא הבנתי ולא קראתי בין המילים. חשבתי שאני אצא מזה, ולא האמנתי שתעזוב אותנו ותשאיר אותנו בלעדיך. רק עם התחושה שאתה פה איתנו כל הזמן, רק שאנחנו לא יכולים לראות אותך. לא יכולים לראות את החיוך הרחב והחם. נפלתי פעם עם מיכל גיסתך, דיברנו על יקיר, והיא סיפרה שאמרת לה, תספרי לו, תספרי לו איזה אבא היה לו. ואדם קפא באורכי. איך החזקת מאמה? איך המשכת בחיים וידעת ששעון החול הולך ועובד. לפני שנים אמרת לי, אבא, כשתהיו מבוגרים, אני רוצה שתגורו לידי, ואני רוצה לדאוג לכם. אז ילד שלי, אתה זה שנותן לנו כוח, ועם הכוח הזה אנחנו הולכים ונלך קדימה. זוכר שמרגית צילמה אותך כשהיית קטן, וסבתא עשתה פורטרט מהתמונה, וגם אתה אז, ילד קטן, ציירת את עצמך כה דומה, לא תאמין. כשפינינו את הדירה של סבתא, מצאנו את הציור שציירת. סבתא שמרה עליו, ועכשיו נסגרנו את כל השלושה ביחד, והם תלויים בבית. עברה שנה, ואנחנו מסיימים את סדרת המפגשים שערכנו לכבודך. כל אותם אנשים נפלאים שבאו והשתתפו איתנו, לא לכבודנו באו, אלא לכבודך. יונקה, אנחנו אוהבים אותך. אני מתגע
מתגעגע אליך כל כך. אתה חסר. לדבר, להתייעץ, להרגיש את הדאגה שלך, ולדעת שיש לי על מי לסמוך. היית לי חבר ובן. אבא.